בוקר טוב, אנחנו, אני מתכבד לפתוח סיבוב נוסף של הפרלמנט שלנו, ואנחנו הפסקנו לספור, כי זה נגד עין הרע, אבל זה החמישי בכל מקרה. אני מקווה שיהיו לנו מספיק נושאים גם להמשיך, כי סך הכל יש איזה עדים טובים וגם הענות. הנושא היום זה, כמו שהגדרתי, זה נושא בהחלט חם. הגדרנו את זה במילים פשוטות, חיסונים נגד קורונה, זכות או חובה. אפשר גם להפליג עם ניסוחי משנה, אם זה מוסרי, לא מוסרי, להחליט, להחליף, לעשות עיצומים וכולי וכולי. מה שאני מבקש, שלא נגיע להתלהטות יצרים ונשמור על שפה נקייה, כי זה חומר בהחלט בעירה וקל מאוד להיגרב ולהסתחב, ומי שקצת מעיין בעיתונות אז שומע את התגובות והתגובות של הנגד, שזה בהחלט לא שפה ראויה. אז הסדר הוא יהיה כזה פחות או יותר. אני פה אספתי, אני... זה לא מפריע לכם שאני מדבר? לא, לא, אתה יכול להמשיך. זה לא מפריע, אבל לי זה מפריע דווקא. לא, אבל פעם אריאלה... אנחנו... אני רק מזכיר על הנוהל שלנו. אני מחלק רשות דיבור. ואנחנו מבקשים בנושאי הדברים, פרט אולי כאלה שנושאים דברי פתיחה קצת יותר, אבל בעיקרון לצמצם את ההתבטאות לאיזשהו 5 דקות, ואפשר אחרי זה לחזור פעם שנייה שלישית כיד הדמיון עד שנמצא את הנושא. פרלמנט זה החלפת דעות, אנחנו לא מגיעים להחלטות ושום דברים שאחרי זה אנחנו צריכים כאילו לבצע אותם. זה סיור מוחות ואנחנו מעלים בעד ונגד, או רק בעד, או רק נגד, ומחליפים דעה. אני רוצה בתור פתיחה לשפוך כמה גיצים קטנים למדורה של הנושא הזה, שפשוט קלטתי מהעיתונים ביומיים השלושה האחרונים. אז למשל, קטע ראשון, ש... כותב יגאל כסיף, שהוא יושב ראש של החברה הישראלית לאקמו. אקמו זה המכשיר לב לריאה. הוא כותב ככה: במהלך הגל הרביעי חוברו למכונת לב ריאה 31 חולים במצב קריטי, רובם בני פחות מ-60 שלא התחסנו. והוא מוסיף ככה: אגיד את זה בצורה שהיא פחות בוטה. חיסון מגן ממוות, או לפחות מאקמו. מי שלא ראה חולה קורונה על אקמו, לא מבין במה מדובר. אלה אנשים במצב טרגי, שבימיהם האחרונים אפילו לא יכולים להיפרד מיקיריהם. חולי האקמו מדגימים את הצד הכי קיצוני של המחלה, וקרוב למחציתם נפטרים. קטע אחד, עוד קטע אחד קטן. הוגשה תלונה במשטרה, אמא מכחישת חיסונים וסרבנית בידוד אחראית להדבקה המונית בגן לחינוך מיוחד. רק לאחר שבגן הייתה התפרצות של קורונה, גילו ההורים כי אחת אמהות חולה כבר כמה ימים, גם ילדיה המשיכו להגיע, והיא הכריזה: אני לא מחסנת את הילדים ואני גם לא עובדת אותם. והקטע האחרון, אך ביחידת טיפול נמרץ קורונה עונה למטילי הספק. הלוואי
שיכולתי להזמין את מתנגדי החיסונים למשמרת אחת, לראות מקרוב איך נראה אדם שנאבק כדי לנשום. אתם יודעים מה ההבדל ביניכם לבין אלה שלא התחסנו ועכשיו שוכבים, מורדמים ומונשמים? הם האמינו לכל דברי ההבל שכתבתם. אז ככה טיפונת בשביל להטמיע את הנושא, ואני הזמנתי אינה שלושה אנשים, קצת ממגזר אחר מבחינת הגיל, וגם אולי מבחינת הדעות בהשקפה שלהם. לצערי שניים נפלו על משמרתם והם נכנסו לבידוד. מי שנשאר לנו זה דוקטור נדב ארמוני, הוא יציג את עצמו בתפקידו, ואני נותן לכבודו את רשות הדיבור לפתוח קצת בנושא הזה. תצג בכל עונה. אם יש מרחק של יותר משני מטר, אי אפשר להיות? לא. זה אחד מהדברים שאני רוצה להגיד, אבל ננסה, הזמן קצר ויש הרבה מה להגיד. אז נעשה את זה, ננסה כמה שיותר דברים. אז קוראים לי נדב, אני חי בעין המפרץ כבר מעל 10 שנים, נשוי לרותם רוטמן. אני רופא, עשיתי את ההתמחות שלי 6 שנים ברמב"ם, ברפואה דחופה במיון. ב4 שנים האחרונות עבדתי במיון בנהריה. מסיבות שונות, בפברואר 2020 נהייתי מנהל המיון בנהריה, ובעצם ניהלתי את המיון בנהריה מפברואר 20 עד פברואר 2021, שנה, שזה בעצם היה השנה הראשונה של הקורונה, ובחצי שנה האחרונה אני בחופש, בעצם התפטרתי. קח את המיקרופון. שומעים? כן, יותר טוב. שומעים יותר טוב? כן. אוקיי, אז בחצי שנה האחרונה אני בעצם בחופש בבית. אני מכיר היטב את הנושא של הקורונה, אני בדקתי מאות מטופלים חולי קורונה, הסתכלתי להם בגרון. עברנו באמת תקופה לא פשוטה, עם הרבה מאוד אי-ודאויות. היום אנחנו יודעים טיפה יותר, עדיין הרבה דברים אנחנו לא יודעים. ברמה האישית, אני צריך להגיד לכם, אני מקווה מאוד שאני לא מאיים על אף אחד בזה שאני אישית לא מחוסן. עשיתי בדיקת קורונה לפני 3 ימים ויצאתי שלילי, אז מבחינת תו ירוק יש לי תו ירוק, יש לי בדיקת PCR. ואני גם עם מסכה ואני שומר מרחק, אבל אם חס וחלילה זה מאיים על מישהו, אז אני לא רוצה לעשות את הדבר הזה. זה חלק מהדברים שאני גם רוצה לדבר, אני אשמח כי אתם תשאלו שאלות. בגדול, עכשיו אתם להגיד עוד דברים או להעביר לכם את השאלות. קודם כל. דעתי על החיסון עצמו, שזה דבר מדהים. הוא מציל חיים, זה בעצם הכלי היחידי שיש לנו נגד הקורונה, הכלי היחידי שהיה יעיל. היה רושם שהחיסון מאוד מאוד יעיל עד שבא הווריאנט החדש הזה, ששוב הוא מדבק גם אנשים מחוסנים, וזה בעצם מה שהעלה שוב את הנושא של הקורונה וכל הדיונים שעושה רושם שכבר נגמרו. עוד דבר אחרון שאני רוצה להגיד זה שאני שמח שהנושא הזה עולה, זה נותן לאנשים מהרחוב בעצם הזדמנות הצצה נדירה למקצוע הזה, לחלק קטן מהמקצוע המרתק הזה שנקרא רפואה. כי בעצם היום בחדשות ובתקשורת וכמעט בכל סלון מדברים רפואה, מדברים על כל מיני נושאים שהם לא מאוד מורכבים, אבל יש הרבה מאוד דברים להגיד והרבה מאוד ידע שצריך בשביל להגיד אותם. זהו, אז אני אעביר את זה עכשיו למי שרוצה, ואני פשוט, אני אשמח לענות לכם על שאלות, אם יש לכם שאלות. למה לא התחסנת? אתה רוצה, יהודה, אתה רוצה לדבר? אני לא יכול לענות על השאלה. לא, אני יכול לענות, השאלה היא כאילו, לראשי סדר פשוט. שלא יהיה שאלות שהוא... נדב, אתה בשלב זה מסיים? אני רוצה להשאיר הרבה זמן לשאלות. תכינו שאלות, בינתיים יהודה רוצה להבין. בבקשה. מתנגדי חיסונים.
והאמת היא שהצגת עמדה, שהלוואי שכל מתנגדי החיסונים יציגו עמדה כזאת, שמצד אחד... הם לא באו. מה? הם לא באו. הם לא באו. אני יש לי בעיה עם זה, והיא מאוד מורכבת. זאת אומרת, אין לי בעיה, מי שלא רוצה להתחסן, שלא יתחסן. בסדר? יש לכל אחד את זכות הפרט שלו, למרות שבעיניי מרבית מתנגדי החיסונים, לפחות אלה שאני מכיר, הם אנשים שאם הם יצטרכו לנסוע להודו ולהזריק לעצמם חיסונים שיאפשרו נסיעה להודו, הם לא יהססו, ומרביתם גם מתנגדים לעישון פסיבי, שלא ישנו על ידם. ופה מה שמושה העלה כשאלה, האם להתנגד לחיסון זה מוסרי, אז עוד פעם שאלה באיזה רמה זה. אם אתה לא מחוסן וכמוך מצהיר, אני לא מחוסן, תשמרו מרחק, הכל בסדר, אתה שומר על זכותך ואתה שומר גם על זכותם של אחרים לא להסתכל. כמו שלמתנגד חיסונים יש זכות מלאה לא להתחסן, הוא אחראי על גופו, אז למי שרוצה להתחסן יש זכות מלאה לא להיות חשוף למישהו שמתנגד. ולכן זה בעייתי. אני לא יודע אם שמעתם על דוקטור אריה אבני. כן. שמעתם את השם? כן, כן. הוא הקים מפלגה, הוא קצת מטורלל. הנ"ל היה חייל שלי בטירונות, מחזור אוגוסט 66, הצנחנים. אז קראו לו אריה מילשטיין, ואף אחד לא האמין שהוא יהיה דוקטור. אבל רצה הגורל והוא נהיה דוקטור. והיו לי כמה שיחות איתו, ואין ספק, הוא בן אדם מוזר, אבל מאוד מאמין בדברים שלו. בעיניי הוא אחד המסוכנים. הוא טוען בכלל שקורונה זה סוג של המצאה, זה משהו קליל, קצת ויטמין D והכל עובר. ואני רציתי להזמין הנה גם מומחה, אבל כאילו אלף אלפי הבדלות, רציתי להזמין את און ברזילאי, אבל הוא לא יכול היה להגיע, הוא נפטר מקורונה. הוא היה מת להתחסן, רק אם הייתה לו הזדמנות, אבל הוא מת בלי להתחסן, וזה כל הסיפור. כי הוא היה נגד חיסון? לא, הוא לא היה נגד, הוא לא היה בעד. בתקופה שהוא נפטר לא היו חיסונים. לא היו חיסונים. אבל אני אומר, רק כדי להגיד. ואם אפשר עוד סיפור אחד קטן אישי, אתמול הייתי ברמב"ם באיזה ביקורת, ואני הולך עם עדה במסדרון, ופתאום כמו בסרט של ימי הביניים כזה שיש רץ לפני המלך, שמודיע שהמלך מתקרב, מופיע איזה אח שרץ במסדרון ואומר, זוזו הצידה, זוזו הצידה, חולה קורונה עובר. עכשיו, זה היה משהו עזוי. אנשים נדבקו לקירות והתקרבה בערך 15 מטר אחריו, הגיעה עגלה עם שני אחים כאלה, מחוסים מכף רגל ועד ראש, דוחפים. האמת, זה היה גם הזוי וגם מפחיד. כאילו, באמת זה סוג של... הזכיר לי קצת את... המגיפות של פעם. תקופת של המצורעים, שלא יודעים מה לעשות איתם, אז זרקו אותם לכל מיני מקומות מבודדים. וכל מה שאני רוצה להגיד, חבר'ה, אתם לא רוצים להתחסן. סבבה, אל תתחסנו. אבל במיוחד אם אתם משרתי ציבור, אם אתם עובדים במרפאת שיניים, אני לא מדבר על, כאילו, אני לא יודע מי מחוסן ומי לא. אם אתם ספר או קוסמטיקאי או מסאג'יסט או נוגע באחרים, אל תתחסן, רק תודיע פה, אני לא מחוסן, ועכשיו כל אחד יהיה לו את הזכות לבחור. כאילו, הזכות האלמנטרית של כל מי שמתנגד, סבבה. ואני חושב שבהיבט הזה, מי שלא מחוסן ולא מצהיר את זה, כאילו הוא מתחזה למחוסן. בעיניי זה לא מוסר. יהודה, אני רוצה להגיד לך שני דברים. קודם כל, בוא נתחיל לדבר עם הדברים שאתה אומר. כי המשמעות שאני כבר רואה אצלך, ואני מניח אצל כולם, כמה אי-הבנות קטנות, אבל הן משמעותיות. קודם כל, כל מחלה, וגם וירוס הקורונה, זה אנחנו ברפואה אומרים מי זה קבוצת הסיכון. מה זה קבוצת הסיכון? מי יכול להיפגע מזה? מי חס וחלילה יעשה מחלה קשה, ומי חס וחלילה ימות.
בסדר? אז יש לנו מספרים. איך אנחנו יודעים? אז אנחנו סופרים מספרים. אנחנו יודעים בישראל שיש לנו תוצאות טובות, שאחוז התמותה של כל חולי הקורונה הוא היום, בדקתי לפני שבאתי, 0.7. כלומר, אם יהיו 1,000 חולי קורונה, 7 מהם ימותו. שזה אחוז נמוך, רק בשביל להשוות, נניח לשפעת, שאנחנו חיים איתה כבר שנים, אז זה 0.1. כלומר, הקורונה היא הורגת פי 10 יותר משפעת. אוקיי, אז המחלה היא לא נוראית, אבל היא מחלה בהחלט משמעותית, שעושה עומס גדול מאוד על בית חולים. מה עוד אנחנו רואים במספרים? אנחנו רואים שרוב האנשים שהם חולים קשה, ולצערנו גם מתים, הם אנשים מבוגרים. וממש יש קאט אוף מגיל 60. מגיל 60 הסיכוי לעשות מחלה קשה וגם למות עולה אקספוננציאלי. כלומר, ילדים עד גיל 12, עד גיל 15, גם אם הם נדבקים בקורונה, הסבירות שלהם לעשות מחלה קשה וחס וחלילה למות הוא אפסי. בגלל שיהיו, צריך להגיד סוגריים, יהיו גם ילדים שחס וחלילה לצערי ימותו מזה, יהיו. אבל זה עניין סטטיסטי, ככה הרפואה עובדת. אנחנו לא נשגע את כל העולם בשביל להציל ילד אחד, אין מה לעשות. ככה כל הרפואה עובדת. וברגע שאנחנו אומרים קבוצת סיכון, מגיל 60, המטרה שלנו בתור רופאים זה לשמור על קבוצת הסיכון הזאת, והחיסון הוא הכלי המרכזי. אבל, ואנחנו האמנו שהוא יעזד, אבל בצערנו נוצר וריאנט חדש, שהחיסון הרבה פחות יעיל מזו. ובגלל זה, מה שאני רציתי להגיד לך, שצריך לקבל חיסון. אנשים בקבוצת הסיכון מעל גיל 60 צריך לקבל את החיסון. עוד מעט נדבר גם על החיסון השלישי, אבל צריך לקבל את החיסון. אבל לא צריך להפסיק את האמצעים האחרים, כי הקורונה היא מדבקת גם אנשים מחוסנים. ורוב החולים הקשים, ורוב החולים היום מבחינה מספרית, הם אנשים מחוסנים. אז החיסון הוא... אין לנו ויכוח. זה לא נכון. זה לא נכון. לא מחוסנים זה פי 12 יותר מבחינת אחוז. שנייה, שנייה. אחוז זה פי 12 יותר. לא להתרגש, אז בדקתי, יש, אני יכול לתת לכם את האתר, אתם יכולים גם להיכנס, הנתונים במזלנו במדינת ישראל מפורסמים להכל, זה נקרא לוח בקרה, ואפשר לכמת את זה, זה צריך לדבר על סטטיסטיקה, לראות איך עושים את זה. אז אם מתחת לגיל 60, ההבדל הוא מבחינת האוכלוסייה היא פי 4, אבל המספרים הם מאוד קטנים, ומעל גיל 60 ההבדל בין המחוסנים ולא מחוסנים הוא קצת יותר גדול, יותר מגדול פי 4. אבל מבחינה מספרית של החולים, מבחינה מספרית, מבחינת החולים קשה, אני יכול להראות לך אם זה מעניין אותך, אחרי זה תבוא ונראה במחשב. יש יותר מחוסנים? בסדר, אבל רוב החולים, בגלל זה שאני... תקשיב, בגלל זה שאני, גם באחוזים, ההבדלים הם, בנדבקים ההבדלים הם מינורים, בחולים הקשים יש משמעות. בהחלט בחולים הקשים, אבל עדיין רוב החולים הקשים הם מעל 60. ושאני אומר, אנחנו פה כולנו מחוסנים, זה לא סיבה להיות בטוח שכולם, שאין פה קורונה בחדר. והאמצעי הנוסף, שהוא כנראה היותר יעיל שיש לנו, שזה אני חשוב לי מאוד להסביר לכם, אתם צריכים לשמור על עצמכם, כי אתם בכולם פה בקבוצת הסיכון, אתם מעל גיל 60 פה. זה בעצם המסכות. ואיך הקורונה עוברת מאחד לשני? הקורונה היא בעצם וירוס שנמצא לנו בדרכי הנשימה, והיא יוצאת מהפה שלנו בזמן שאנחנו מדברים או בזמן שאנחנו אוכלים, ואפה למרחק של, אומרים, עד 2 מטר, בתוך טיפות האוויר. עכשיו, בגלל זה, המסכה זה הכלי הכי יעיל, ובעצם אם אני שם מסכה, אני לא מגן עליי, אני מגן עליכם. בעצם מי שאתה למשל לא שם מסכה ואתה תדבר, רוב הסיכוי שמהפה שלך יצאו איזה חס וחלילה אם יהיה לך קורונה, זה יכול לדבר. וזה מאוד חשוב שתבינו שאתם צריכים לשמור על עצמכם. ואיך אתם יכולים לשמור על עצמכם? גם עם החיסון. החיסון הוא לא הרמטי לחלוטין. ואם אתם נפגשים עם אנשים צעירים, לא צעירים, אתם צריכים לדאוג שיהיו מסכות. היה לפני כמה ימים בתקשורת, אבי קושניר הפסיק הצגה בשביל לבקש מהזה לשים מסכה, והוא צודק. אם היא בלי מסכה, היא לא מסכנת את עצמה, היא מסכנת אותו.
אז זה העניין. ודבר חשוב שאני גם רוצה להגיד לכם, שתחשבו, אתם רוצים לפגוש את הנכדים, לרובכם יש נכדים, חלקם מתחת לגיל 12, חלקם מעל גיל 12, ולא ברור האם הם מחוסנים או לא. אז זו שאלה אתית כבר חלק אחר של הרפואה. בהנחה שהקורונה לא עושה שום דבר לילדים, בעצם היא יכולה לדבק אותם והם יכולים לדבק, אבל הסבירות שהם יהיו חולים היא כמעט אפסית. האם אני רוצה לבקש מהנכדה שלי שהיא תתחסן בשביל לשמור עליי? זו שאלה אתית. בייחוד שאנחנו... אוקיי, מריאלה, אנחנו היום, החיסון של הקורונה הוא נמצא שנה וחצי יש אותו. אנחנו לא יודעים את השפעות ארוכות הטווח על החיסון, בייחוד על ילדים קטנים. אבל זו שאלה שכל אחד מכם יכול לענות לעצמו. אין פה איזו תשובה אמיתית. אני חושב... אני חושב שזה לא אתי לדרוש לחסן ילדים שהם, אין להם סכנה מקורונה, בשביל לשמור על המבוגרים. אני חושב, זה דעתי אישית. אבל כל הדעות יכול להיות פה להיות מקובלות. מאמר בסוף השבוע של רגב יוחאי, כן, אחראית ל... גילי רגב, גילי. גילי, כן, נוגדנים וכל הזה. אז היא ראיינה את האנשים שהם סרבני חיסון. עכשיו, למה אתם מתנגדים? אנחנו מפחדים מתגובות, בין יתר הסיבות מזה. אוקיי. אז היא עונה להם. לדעתה, כן, הפחד בפני התגובות שיכולות להיות, התוצאות הן הרבה יותר פחותות מהפחד שצריך להיות בפני המחלה עצמה. זאת אומרת, במקרה כזה עדיף להתגבר ובכל זאת ללכת ולקחת את החיסון. זה הערה אחת שרציתי. הערה שנייה, מה שמתקשר לדברים של יהודה, אם נאמר בחברה הקיבוצית ישנם בעלי תפקידים והם נותנים שירות לציבור ואנחנו נזקקים להם, אגב, זה לא רק בחברה הקיבוצית. לא, אני רוצה להדגיש דווקא נקודה הזאת, ואנחנו נזקקים להם. ואין לי בחירה שאם הספר הזה לא מתחסן, אני אלך לספר אחר, או אם בית הקפה הזה לא מחוסן, אני אלך לחייר. אין לי תחרות כזאת. זאת אומרת, הוא עושה שירות שהוא בלעדי למקום הזה, ואין לי כאזרח את החופש לבחור משהו אחר. זה נתון. שאלה, אם לגבי אותם אנשים שמשרתי ציבור, אכן צריך להיות יחס של זכותו לעשות מה שהוא רוצה, או בכל זאת לנקוט באיזשהו אמצעים, שאני אוכל לקבל את השירות ממנו, כי אין לי אפשרות אחרת. טוב, אני מקבלת הרבה מאוד ממה שאמרת, אבל אתה יודע, הסטטיסטיקה מאוד מתעתעת, וכשהיא נופלת עליך זה 100%. תוריד קצת את המוסף. הסטטיסטיקה היא מאוד מתעתעת, וכשהיא נופלת עליך זה 100%. אז אי אפשר לזלזל להגיד שלילדים זה מאוד נדיר. כשזה קורה לך, אין סטטיסטיקות. זה דבר אחד. דבר שני שאני רוצה להגיד, הוויכוח הוא הרבה פעמים עם קבוצה מסוימת של מתנגדי חיסון, היא ברמה ה... הגבוהה מאוד ברמת הבינה. יש תחושה שאני קיבלתי מכאלה שלא מתחסנים, מסוג מסוים של אנשים, שלהם הבינה המלאכותית, והם עובדים, אני מקרוב משפחה אני אומרת, עובדים בהייטק ותורת הקוונטים ומסבירים לי כל מיני דברים שאני אפילו לא מבינה. ובשם זה הם מדברים ויוצאים נגד. וחושבים שהם בני האור, ואני נמצאת בחושך, לא מבינה כלום. אז יש לי בעיה עם זה, עם האמירה הזאת, כי זה גורר גם חוסר רצון למסכות וכל מיני, כי הם יודעים יותר טוב מהמדע, הם ימציאו אותו. הוויכוח הוא בעיקר בהתנגשות מול חוק כבוד האדם וחירותו, שהרבה אנשים מצטטים אותו, ואומרים, אף אחד לא ייכנס לי לתיק שלי, אף אחד לא יגיד לי מה לעשות. אבל כשעל המאזניים יש בריאות הציבור לעומת הנושא הזה של חיסונים, אני אומרת, למרות שאי אפשר לחייב חיסון ברמה המשפטית, כי אין חוק כזה,
אני חושבת שזכות האדם לחיים היא גדולה יותר, והסכנה שלו היא גדולה יותר. ולכן אני חושבת שצריכה להיות, נכון, בחברה קיבוצית צריך לפעמים להיות יותר יצירתי, אבל צריך להבין את שני הצדדים ולהיות אמפתי גם עם הצד השני. ובשום אופן לא לזלזל באנשים שחוששים או חרדים. זה הקטע שלי מפריע. ואי אפשר לנצל את כבוד האדם וחירותו כשבריאות הציבור עומדת מהצד השני. זה מה שלי נראה. אני רוצה מכיוון אחר. קודם כל, נדב, אין ספק. נדב, אין ספק שיש לו המון ידע והרבה ביטחון על בסיס הידע שלו. ופה אין לי ויכוח איתו, אני בכלל לא יכול אפילו להרשות לעצמי להתווכח. אבל אני אומר, אני מקבל את הידע שלו כמו שאני מקבל ידע של אנשים אחרים. וזה כבר איזה שיפוטי. כמה אני שם על כל ידע. אבל, ואני אגיד עוד יותר מכך, נדב הוא אדם מאוד בהיר. יש לו הרבה ניסיון בלראות את הקורונה. הוא אומר, למרות שאני מחליט לא להתחסן, אני אפעל כמה שיותר לא להדביק אחרים. זה החוק שלו. אבל הנושא עצמו, לדעתי, רואים מה שנקרא זכות האדם לעשות בגופו ובנפשו מה שהוא רוצה או רואה כזכותו, וכאן אני חושב שזה לא ככה. אפילו שמניפים את הדגלים האלה כזה מאוד מאוד מודרני והכל, משום שאני אתחיל אפילו מהתנ"ך, שנאמר בצורה ברורה ביותר, אל תעשה לחברך מה שלא טוב לך. ובעצם הבן אדם שאומר זכותי לא להתחסן, הוא אומר אני לא מתחשב בזכותך שאתה לא רוצה לחלות. זה מה שהוא אומר בצורה מפורשת ביותר. אבל נדב מנסה עם כל הכלים שיש לו גם לשים לעצמו את החומות. לכן הוא לא מייצג את הטיפוס שאומר זכותי. ואני אומר אין זכותי. זכותי זה בתנאי שאני אתייחס גם לזכויות של האנשים האחרים. ואם הייתי שכן של מישהו שאומר אני לא רוצה להתחסן, והייתי אומר לו מצוין, אני אוהב לשבת במרפסת ולשמוע כל יום בשעה 2 מוזיקה בקולי קולות, ובשעה 11 בלילה מוזיקה בקולות, כי זה זכותי, זה ההנאה שלי, זה נותן לי טעם בחיים. האם זה זכותי? אז במקרה של הדברים האלה עוד יצרו חוקים, חוקי מגן. אבל לא לכל דבר יש חוקי מגן. יש חוקים של מה שנקרא הבנה של הבן אדם. ולכן אני חושב שכל האמירה על זכותי, זכותי לשלוט בגופי ולעשות מה שהגוף שלי מחליט והכל, זה לא זכות. זה זכות כל עוד שאתה לא בא ומסכן את האחרים. זה לא זכות טוטלית, יש לה הגבלות. ולא אתה יכול להחליט שאני לא מסכן, שאתה לא מסכן. כאן יש נקודה שהיא רחבה יותר. לכן העמדה שלי היא הרבה יותר ברורה ופשוטה. אין זכות לאנשים להגיד אנחנו לא רוצים להתחסן. ולא טוב ולא רוצה לומר לאותם אנשים כשהם נעשים חולים או המשפחה שלהם נעשית חולה להגיד אמרתי לכם. לא, אין לי שום כוונה כאן. אבל אין להם זכות לא להתחסן במצב שיש איזשהו, נקרא לזה חוק מסוים, החלטות מסוימות בציבור מסוים שרוצה שיגנו. אני רוצה להתבקשה? שנייה, אני רוצה, אני יכול להגיד כמה מילים על מה שאמרתם? לא, אולי אני אתייחס... תרכז קצת. ניתן לו עוד שני אנשים אחרי זה. בגלל הסיבה שהחיסון הזה, עוד לא יודעים אותו לטווח ארוך. ו...
ובשיא הציניות אני התחסנתי בגלל שאני כבר מבוגרת, קשישה. אז, אבל לגבי החששות של אחרים, להבדיל מחיסוני דיפטרית וכל המחלות ילדים שיודעים למה הם גורמים, אפילו שגם בהם קורים אסונות, לגבי החיסון הזה, לפי דעתי, יגידו כל הרופאים הגדולים בעולם, לא יודעים כי הוא חיסון חדש. עכשיו, לא הייתי מתחסנת, כן, אין לי טענות לאלה שלא מתחסנים, אני מבינה אותם, למרות שיש לי במשפחה מישהו שעובד עם אנשים ואני מפחדת על המשפחה שלו והכל, והוא לא מוכן להתחסן, והוא שומר והוא הכל, ויש לו תפקיד גופני שעובד עם אנשים. אני חושבת שפשוט האנשים הלא מחוסנים, אנחנו צריכים, אם בא אליי בן אדם שהוא לא מחוסן, אני רוצה שהוא יגיד לי שהוא לא מחוסן, ואז אני אחליט מה אני עושה. אבל בגלל כל הפחדים האלה, סליחה שאני אומרת פחדים, כי זה פחדים, זאת האמת, אני לא יכולה לכפות את החיסון הזה על כל האנשים, אפילו שאני חושבת לנכדה שלי שזה יעזור, אבל מצד שני אני מודה שאני מפחדת מה יהיה לטווח ארוך. אז לכן נראה לי לגמרי הגיוני שלא כל האנשים רוצים להתחסן, כי הם לא יודעים את המהות של החיסון, להבדיל מכל חיסוני הילדים שעבר הרבה זמן. ורק לדעת ולהיזהר, זה לפי דעתי. אבל סליחה שאני אומרת את זה, האמירה הזאת לשמור על, על כל הציבור, יש לי בעיה עם האמירה הזאת, כי מפה אנחנו כן מתחילים להתגלגל, והמחלה הזאת, אפילו שיש לה נזקים מאוד קשים, נכון, תודה לאל, זה לא היה במשפחה שלי, אי אפשר לכפות את החיסון על מי שלא רוצה, רק צריך באותה מידה לשמור אותו בן אדם, לשמור מהאחרים ולהתחשב באלה שמפחדים מזה. זה הכל. שוש, אחרי זה נדע. קלתי מתנגדת לחיסון, ויש לה שאר לא שומעים. טוב, אני אנסה לזכור. במהלך הדברים שאמרתם עלו לי הרבה דברים, אני אנסה לזכור. אני יודע שמשהו בטוח, אני יכול לחייב את האוכלוסייה לעשות, אבל רק את האוכלוסייה בסיכון. כי ברפואה, החוק הראשון שאתה מתחיל ללמוד רפואה, אני אגיד את זה בלטינית, שמריאלה תתרגם לכם, פרימה נון נוצ'ירה. מה זה פרימה נון נוצ'ירה? קודם כל לא להרוג. לא לעשות נזק. הדבר הראשון שאנחנו לומדים את הרופא, אסור לנו, הדבר, לא משנה מה אתה עשה, עדיף לא לעשות כלום, רק לא לעשות נזק. ואם אתה תחייב לעשות ילדים מ-12 עד 13, לתת להם חיסון, שאני מתחבר למה שאומרת, שאנחנו לא יודעים את ההשפעות לטווח הארוך, אנחנו לא יודעים. מסתירים, לא יודעים, אין מה להיכנס לזה, אנחנו לא יודעים, אנחנו יודעים את זה בעוד כמה שנים, ואני יכול להיחס וחלילה לעשות נזק, אז עדיף לי לא לתת את החיסון הזה. ועוד דבר שחשוב להגיד על חיסון לילדים קטנים, זה פעם ראשונה שהם מחסנים ילד על מחלה שהיא לא שלו. כל החיסונים של המחלות ילדים, שיש לנו נתונים עליהם שנים, זה תמיד בשביל להגן על הילד, גם על בריאות הציבור, אני מגן, מפסיק את ה... אנחנו הפסקנו מגפות נוראיות שהרגו מאות ילדים, אבל זה בייחוד להגן על הילד קודם כל. אז לגבי הקורונה, אנחנו באמת לא יודעים. הטכנולוגיה היא חדשה, אני מתחבר למה שאת אמרת, זו טכנולוגיה חדשה שמעולם לא... היא קיימת כבר 10 שנים, אבל רק בזכות הקורונה נתנו אישור לתת לבני אדם את החיסון הזה מסוג mRNA. mRNA זה חומר גנטי של הווירוס, לווירוס קורונה יש חומר גנטי שנקרא RNA. החומר הגנטי שלנו נקרא DNA. בסדר? בעצם אני מזריק חומר גנטי של הווירוס לשריר, הוא נכנס לתאים שלנו, והתאים שלנו, התאים, מערכת החיסון מייצרת נוגדנים לחלבונים שנוצרו בזכות ה-RNA שהוזרק.
באמת טכנולוגיה מדהימה, אני חושב שהממציא שלה יקבל גם פרס נובל בעתיד. זה ישנה את הרפואה מקצה לקצה, כנראה יהיו עוד המון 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 המצאות של חיסונים או לא, רק צריך סבלנות ולראות באמת שזה בטוח ואין תופעות ארוכות טווח, כי אנחנו יודעים בוודאות שהחיסון הוא סופר בטוח בשנה הראשונה, כי זה הנתונים שיש לנו, אנחנו יודעים שנה וחצי, הוא סופר בטוח. כמו כל דבר ברפואה, גם שאני אומר סופר בטוח, יהיו אנשים שיהיה להם תופעות לוואי מהחיסון, יהיו תופעות לוואי קשות גם מהחיסון, דלקת בשריר הלב, יש את זה כל שנה, ומכל חיסון יש, גם בחיסון הזה, אבל המספרים הם נורא קטנים. בגלל זה אני אומר שרפואה עושים בסטטיסטיקה, זה נכון שאם, מה שאת אמר, שאם מישהו חולה, כבר לא מעניינת אותו הסטטיסטיקה, אבל ככה אנחנו עושים, כל החיסונים שאנחנו נותנים לילדים שלנו, יש להם תופעות לוואי, אבל המספרים הם מאוד קטנים, ואנחנו בתור אוכלוסייה מוכנים להכיל אותם. אז בטווח הקצר החיסון הוא סופר בטוח, ולכן צריך לתת אותו לאוכלוסיות שבסיכון, לאוכלוסיות שיכולות הכי הרבה לסבול מהווירוס. דעתי האישית, שזה בניגוד לדעה הציבורית, שלא צריך לתת את החיסון לילדים, כי הם גם לא חולים קשה מקורונה, ואנחנו לא יודעים את התופעות לוואי ארוכות הטווח. זה הגנה על המבוגרים, בפורש. זה הגנה על המבוגרים. ולבני 40 פלוס, היית ממליץ? אוקיי, זו שאלה טובה, תמיד זה יותר קל זה, אני בן 46. עד כ-20. מה זה? עד כ-20. כן, תודה. באופן אישי, אחרי שבדקתי מאות חולי קורונה והסתכלתי להם בגרון, ואני לא מרגיש מאוים, גם הסטטיסטיקה היא לטובתי. ואני אישית לא התחסנתי, אבל אשתי התחסנה. אבל היית חולה. אתה היית חולה. לא הייתי חולה. למה בידדו אותך? עכשיו? למה הבאתי לך מזרון שתוכל לישון עליו? מה שקרה זה אנקדוטה. כשהתחיל הווירוס הזה, אני באופן אישי מאוד מאוד פחדתי. לא ידעתי מה זה, לא ידענו כלום על הווירוס הזה. מאוד חששתי לאשתי ולבת שלי. אז אמרתי, אני לא יכול מצד אחד להפסיק לעבוד, אבל אני רוצה לשמור עליהם. אז יצאתי מהבית, אחד החדרים שם עם המזרון, ובחודשיים הראשונים של המגפה גרתי מחוץ לבית. לא ראיתי את אשתי והילדה שלי, ראינו רק מרחוק. היה פחד עצום. היה באמת פחד עצום, לא ידענו כמה זה מדבר, כמה זה הורג. היום כבר אפשר להתחיל לדבר במספרים, ואנחנו יודעים אותם את המספרים. לגבי 40, אני, כל האחים שלי והאחיות שלי וכולם מחוסנים, ואמא שלי מחוסנת ב3 מחוסנים, אין לי התנגדות. אם מישהו רוצה לעשות, שיעשה בשמחה. הוא בטוח בטווח הקצר ב-200%. את הבת שלי אני לא רוצה לחסן. יש איזה קשר לפוריות? הסבירות היא נמוכה מאוד. יש המון המון תקשורת, הסבירות היא נמוכה. החומר הגנטי שמוזרק הוא מתפרק אחרי יומיים, שלושה, הסבירות לעשות נזק ל-DNA, עוד פעם, תקשיבו למילים, אני אומר סבירות, כי ככה מדברים ברפואה. יכול להיות שעוד 20 שנה יגלו שזה עושה סרטן. מישהו לוקח פה זנטק? סתם שאלה, אתם מכירים את התרופה זנטק? תרופה נגד צרבת. תרופה שיש אותה 30 שנה, אני לפני חצי שנה באתי לעבודה, אמרו אסור לתת זנטק. מיום אחד, אחרי שנתנו אותה 30 שנה, כי ה-FDA מצא מחקר שהוא יכול לגרום לסרטן. אחרי 30 שנה שאנחנו נותנים את התרופה, פתאום הפסיקו לתת אותה מהיום להיום. אז אני אומר, ככה עומדת רפואה, יש מחקרים, מגלים וזה, אבל בגלל זה תמיד אומרים בסבירות. אז אני לא צריך להתרשם שזה יעשה נזקים ל-DNA ויעשה דברים, אבל הכל יכול להיות, פשוט צריך לעשות במידת הסביר. עוד שאלה רפואית, יש קשר בין אדוויל ותרופות מסוימות לבין הורדת רמת הנוגדנים בדם? היו רמת הנוגדנים? שאנחנו קיבלנו, כשקיבלנו את הזריקה, אומרים שזה מוריד את הזריקה או האדוויל? האדוויל, נגד כאבים. היה פרסום בזמן האחרון שזה הגיע גם מארצות הברית, לא יודעת, יש לי קבוצה כזאת של כל מיני כאלה עוקרים. שדיברו על זה שהאדוויל ועוד משהו מהמורפי, לא יודעת, זה עוד סוג שלא כדאי היה לקחת את זה. בתחילת, אני אגיד לך מה אני יודע, בתחילת המגפה
ניסו להבין איזה חולים יותר בסיכון. היום אנחנו אומרים מעל גיל 60, אבל היה המון דיבורים על כל מיני תרופות שבהתחלה חשבו שכל מיני תרופות גורמות להיות לאנשים לחלות מחלה יותר קשה. אחד מהם זה הנוגדי דלקת מסוג אדוויל. יש תרופות מאוד נפוצות ללחץ דם, שנורמיטן, אני לא יודע אם מישהו לוקח וזה, שבעצם התרופה פועלת על אותו רצפטור שהווירוס נכנס לתאים של הריאות. אבל המחקרים האחרונים הראו שאין שום משמעויות לתרופות האלה. לגבי האם האדוויל עושה עוד נוגדנים או לא, אני לא יודע. עוד, יהודה. אני חושב שאם יש ויכוח הוא על המשמעויות. על המשמעות של מה זה אומר לא להתחסן. אם זה בא ממקום, כמו ששאול או רוחל אמרו, שזכותנו, אין לזה סוף. זכותנו לעשן. פעם חדר אוכל היה מלא רק מעשנים, מי שלא היה מעשן היה לו פינה בצד. היום אף אחד לא מעז לבוא להיכנס לחדר אוכל ולהדביק סיגריה. זכותנו לנהוג כמו שאנחנו רוצים. אז מה אם אני מסכן אחרים? אני יודע, יש לי מיומנות נהדרת, אני רוצה לנהוג 160, ולא במסלול המרוצים, בכביש. אני לא מסכן את עצמי, שאחרים יזהרו. כאילו אין גבול לזכותנו, ולכן אם באמת קבוצת הסיכון היא גילאי 60 ומעלה ואנחנו צריכים להגן עליהם, אז יש נורמות התנהגות שנועדו וכללים שנועדו לשמור, כמו שיש כללי נהיגה שנועדו לשמור על נהגים ועל הולכי רגל. אבל חלק מלשמור על גורמי הסיכון הוא לא להוסיף גורמי סיכון אחרים. אם מישהו לא מחוסן לידי זה עוד גורם סיכון. אני לא יודע אם, בטח לא מוחלט, בטח לא ודאי, אבל כל מי שלא מחוסן, אני עוד לא מכיר ספר שבגלל שאני מבקש יבוא לספר אותי תחת העץ בחוץ. יש לו מספרה, בטח אם מדובר ברופא שיניים. אני לא רואה רופא שיניים שיוצא החוצה, או מסאג'יסט שעושה מסאג'ים בחוץ. יש דברים שהם בלתי ניתנים, אלא אם כן יש תרבות של לכבד את הזכויות גם של האחרים. כי אני בטוח שלכבד את זכותו של מי שרוצה לא להתחסן דורש ממנו לכבד את זכותי לבחור מתי אני מוכן לקחת סיכון ומתי לא. בדיוק כמו מעשנים שלא רוצים שיפריעו להם, אבל אף אחד גם לא מוכן לסבול מעישון פסיבי. ולכן עד שזה לא ייקבע כמסורת או כהתנהלות, אנחנו נמשיך בוויכוח הזה. אבל יהודה, אתה גם בוחר מה לקיים ומה לא לקיים. כולנו בוחרים. כולנו בוחרים בכל תחום בחיים. בוודאי, אני בחרתי לחמם את ביתי בקמין. נכון, בדיוק. אתה השכן שלי, ואני בחרתי לחמם את ביתי בקמין. העשן של הקמין הפריע לשכנים, הפריע בקהילה, יצא החלטה בקיבוץ לא לחמם. אני ויתרתי על זכותי וקיבלתי את החלטת הרוב, והקמין אצלי הוא כרגע רק מקום לשים עליו קישוטים של האדם. נכון. הוא לא קורה שם כלום חוץ מזה. כי ברור שהקמין מזיק לכל הסביבה, כי זה ברור שהוא מזיק. בעיניי. קודם כל בעיניי, בעיניי לא ברור, ובשוויץ יש מיליונים שלא חושבים כמוך. קמין זה עץ, עץ זה חומר בעירה טבעי, הוא עושה ריח נעים כמו בכפר דרוזי. לא יודע, יש כאלה חושבים ככה, כאלה חושבים ככה. מה שלך ברור לי לא ברור, אבל אני לא מתווכח. הקהילה כקהילה החליטה להגן על עצמה מפני ריחות של קמינים. מי אני מתווכח? לא מתווכח, אני בחרתי לחיות פה, אני מכבד את ההחלטה, ועל ידי זה אני שומר על בריאות הקהילה. ויתרתי על זכותי לחמם בעת. זה החימום אגב הכי נעים בחורף, לחמם בעת. ולא סתם באוסטריה ובשוויץ מחממים בעץ הפרימיטיביים האלה. יהודה, למה אתה לא דורש שכולם יעשו חיסון לשפעת? אמרתי, אני מוכן לא לדרוש את זה. אבל תגידו לי, אני לא מחוסן, כמו שאתה אמרת, אני לא מחוסן. אני חוזר לפני הקורונה, שפעת. אתה ידעת אם השכנה שלך מחוסנת לשפעת? לא. למה? לא יודע. האמת, לא חשבתי על זה.
לא הגדירו את זה כמגפה. לא חשבתי על זה, וגם לא חשבתי שזה, יש בזה רמת הדבקה כזאת, אבל יכול להיות שטעיתי. אנחנו כל שנה, אנשים, אני בתור רופא ואתם גם, אני מניח, כל שנה אתם מקבלים חיסון לשפעת. אבל לא כולם, רק קבוצות הסיכון. וכל אחד בוחר לעצמו האם לעשות חיסון, ואף אחד לא שואל את השני אם עשית חיסון או לא. דרך אגב, סתם אנקדוטה, השנה לא היה שפעת. לא היה חולה אחד שפעת עד שאני הייתי בבית חולים, אני עקבתי על זה, חיפשתי את זה, זה היה עניין אותנו, וגם באוסטרליה וניו זילנד לא היו חולה שפעת. אתה משווה את רמת הסיכון של שפעת? לא, לא, אני אומר, דיברנו על זה, רמת התמותה היא פי 10. אבל הוא אומר, יש לי החלטה, אני זה, אז אתה אומר, רק מה שמסוכן אני דורש, כן או לא? כאילו, אתה אומר, לפי רמת הסיכון נחסן את כולם? צריך לשים איפשהו את הגבול. סליחה, סטטיסטית, נכון? כמה נפטרים היו בשבים לפני דרום קורונה משפעת שלא חוסנו? האם יש סטטיסטיקה על זה? לא, אני, המספר של השפעת זה מאוד מאוד קשה לדעת את זה, כי שפעת לא צריך לדווח, קורונה חייבים לדווח, שפעת לא קווים את זה מאוד, אבל הלכתי להסתכל כי זה עניין אותי, המספר הוא 0.1. אז התמותה כרגע, אבל התמותה של הקורונה עוד תשתנה, זה מחלה חדשה, אבל פי 7 הקורונה הורגת, זה, אבל... בין אלה שנדבקים. בין אלה שנדבקים. ככל שכלל האחוז. מבין אלה שנדבקים תמותה, כמובן שהגיל עולה, האחוזי תמותה עולים. בסדר? איך נגמרה היסטריית החצבת לפני כמה שנים כשהייתה? הייתה היסטריה של חצבת בארץ. אוקיי. מה, לפני כמה שנים? שלוש, ארבע שנים היה משהו. חיסון, לא, חיסון, אנשים מחוסנים לחצבת. אנשים מחוסנים לחצבת. איך היא נגמרה? מי שנפגע בעיקר זה אלה שלא התחסנו, נכון? נכון. אבל זה נגמר, זה איכשהו, אנחנו, צריך להיות, אנחנו לא יודעים איך המגפות האלה מתנהלות. זה שזה בא בגלים וזה, אנחנו רק לומדים את זה פעם ראשונה על בשרנו, זה שהיה באלף, אנחנו לא יודעים איך לפעמים באות והולכות. היה מגפות קטנות בחיים שלנו, היה אבולה, עם תמותה של 50%, היה סארס, היה סארס עם תמותה של 15%, מחלות הרבה יותר קשות. שכמו שהם באו, הם גם ככה נגמרו. ואנחנו לא, אין לנו איזשהו הסבר טוב למה זה קרה או לא. היה שיתוק. היה שיתוק מתקופת סארק. כן. אם הוא היה חי בימינו, אני מניח שהיו על דלת ביתו תולים, סיסמאות, נאצי, לך תמות או משהו מסוג הזה. לא, הדיון הציבורי היום הוא מאוד מאוד אגרסיבי. זה דבר שצריך לשים לב. יש כאילו, אפשר לעשות דיון מכבד שאומרים דעות בזה, אבל בתקשורת יש דיון מאוד מאוד אגרסיבי עם צד אחד. בתקשורת בעיקר מנסים לגרום לכולם להתחסן. לא, האמת היא שנותנים את הביטוי דווקא לקבוצה הזויה הקיצונית בשביל לעורר יותר עניין אולי ויותר אנטגוניזם. אבל הרוב המתנגדים הם לא שייכים לקבוצה הזאת של, נקרא לזה, ההזויה עם הקונספירציות. שזה בכלל לא קיים ושזה המצאה. ושזה מוביל למוות. זה שטויות, זה כאילו ברור שזה קיים, ברור שזה הורג, זה מגפה. בכלל לא דיברנו על הנושא אולי שמבחינת בריאות הציבור, זה בעצם לשמור על הבתי חולים, שזה בעצם המנוע של כל הפעולות שאנחנו עושים. כאילו מבחינת בריאות הציבור לא מסתכלים על חולה אחד, מסתכלים כאילו על האוכלוסייה ועל היכולת של הבית חולים גם לטפל בחולי קורונה, אבל גם לטפל בחולים עם ההתקף לב, וגם עם החולים עם האירוע מוחי, וגם עם הדלקת בשרי השתן. מה שעושה הקורונה היא ממלאת את בתי החולים ומשתקת אותם, ואיכות הטיפול יורדת בכל בתי החולים, שזה בעצם המטרה של כל החיסונים, וזה למנוע את זה. אף אחד לא מסתכל בהסתכלות של בריאות הציבור על המטופל עצמו, מסתכלים איך לשמור על הבתי חולים שימשיכו לעמוד למרות, לעבוד למרות העומס. שזה גם בריאות הציבור. זה בריאות הציבור לגמרי, זה בריאות הציבור. שאול, רצית משהו? אני רוצה קצת לעקוץ את נדב. לא שומעים אותך. תן לו את המיקרופון, נדב. אל תתקרב אל המיקרופון. אני רוצה קצת לעקוץ את נדב, אני אגיד איך אני רואה את נדב. כאילו שנינו נהגים של מכוניות. אני נהג בינוני אפילו מינוס.
ונדב נהג מרוצים. הוא מכיר את המכונה מכל בורג ובורג. הוא דואג למכונה כל בורג ובורג. הוא מכיר את החושים שלו והוא יודע שהוא יכול לטוס במהירות של 300 על הכביש. אין שום בעיה. ואז הוא אומר, זכותי, אני יודע, אני מכיר, אני יכול. אני גם יכול לקחת את הבת שלי שתיסע איתי, או את האישה שלי שתיסע איתי, כי אני בוטח בעצמי, אני יודע כמה אני זהיר ונשמר והכל. אני יודע המון המון הנושא של נהגות. בן אדם יודע המון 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 בכל הנושא של בריאות, מחלות וכל מה שקשור בכך. עדיין אתה אומר, יש לי את הזכות, בגלל שאני נהג כל כך טוב, לנהוג במהירויות שלי. לפי החוק. לא, מה זה לפי החוק? יש מקומה מאוד חוק. מה שעשו במדינה, קבעו חוק. נכון. כדי להקל. אבל יש המון דברים שהם לא לפי החוק. והמהירות היא לא תמיד לפי החוק. לכן הוא לא יכול לנהוג מהר מדי. כן, יש חוק, וזה כרגע אף אחד עוד לא עשה חוק של חיסונים. אין חוק חיסון, זה מדינה לא פרועה בסיסון. אנחנו לא יכולים לעשות חוק חיסון. אפשר, המדינה יכולה להחליט. אפשר לעשות. זה אני אומר לגבי התו הירוק. למשל, סתם, אני רוצה לתת לכם גם נושא, לא דיברנו על המילה תו ירוק, דיברנו על הנושאים שקשורים. התו הירוק הוא אומצא. שהחיסונים היו מאוד מאוד יעילים. בתקופה, איך שהתחילו את החיסונים בסוף, בתחילת השנה הזאת, בעצם עשה רושם שהחיסון מגן לגמרי מקורונה וכמעט המקרים ירדו לאפס. בעצם מי שנכנס למסעדה שפועלת בתו ירוק, היה יכול לדעת בוודאות מאוד מאוד גבוהה שאין קורונה במסעדה. המחוסנים מחוסנים והלא מחוסנים היו צריכים לעשות בדיקה 72 או 48 שעות. היום צריך להיזהר מהתו הירוק, דווקא התו הירוק הוא הכי בטוחים הם הלא מחוסנים, כי הם עשו בדיקה ב-72 שעות האחרונות. המחוסנים לא עושים בדיקה לקורונה והם נכנסים לכל מקום חופשי, הם לא צריכים להיות בבידוד, הם פגשו חולה קורונה, הם לא צריכים להיות בבידוד, המחוסנים. אבל הם נכנסים למלון, אני הולך למלון, כל המלון כולם עם תו ירוק מחוסנים, דווקא מהם הסבירות שיעזרו להפיץ את הקורונה. זה עוד דבר חשוב, שזה קשור לקיבוץ, כי הפעלנו בחדר אוכל תו ירוק, והפעלנו בבריכה תו ירוק. ואתם הולכים בביטחון מלא לחדר אוכל, תו ירוק, זה שומר עליי. אבל צריך לקחת בחשבון, הווירוס הזה הוא מדבק, הווריאנט הזה מדבק גם אנשים מחוסנים. זה לא מספיק שהמקום שאתה הולך אליו, יש לו תו ירוק. אני אומר, גם לך יש לו. כשאני נכנסתי לתיאטרון מוצקין לפני שבוע, כן. אז בכניסה דרשו ממני תו ירוק. אם זה לא הייתי נכנס. לא היית נכנס, לא? אבל האם הרגשת בטוח בגלל זה? יותר. אבל זו הרגשה שהיא... אני שם לכם מרת, תחשבו שהיא... זו הרגשה. זה לא אמיתי. זה לא אמיתי. נכון, אבל זו החלטה שלך, זה בדיוק מה שאמר. אני לוקח את ההחלטה המודעת. אני ההחלטה המודעת. אבל בהחלטה מושכלת גם של, נקרא לה, וכל חכמי הדור שישבו ודנו והחליטו מה אפשר לעשות בנתונים במצב הקיים. מה שקורה, התו הירוק הוא, בהתחלה הוא באמת נועד להגן על אנשים. עכשיו משתמשים בתו הירוק, לצערי, בתור מנגנון לחץ לאנשים לעשות חיסון. זה מה שנהיה ממנו. כי להגן על המגפה הוא לא כל כך מגן. המגפה משתוללת גם עם התו הירוק, ואם תזכרו טוב, בגל השלישי, לפני שהחיסונים, למרות כל הדברים, לא הצלחנו לעצור את המגפה. בגל השלישי המגפה עלתה ועלתה ועלתה, ולא הצלחנו, שום דבר שעשו, לא הצליחו לעצור. הדבר היחידי שעצר את הגל השלישי זה החיסונים. אולי סגר גם יכול לעזור, אני מקווה שלא נגיע לסגרים. אבל גם עוצמת המחלות ירדה. גם אלה שנדבקו, אולי זה גם מעיד משהו על היעילות של החיסון הזה. שיש חלק גדול שמפקפקים בזה. מי שחולה קשה הוא עדיין חולה קשה. זה לא נכון. מי שחולה קשה הוא עדיין חולה קשה. זה נכון שאם אני מעל גיל 60 ומחוסן, הסבירות שלי לעשות מחלה קשה היא יורדת משמעותית. ובגלל זה חייבים מעל גיל 60 לקחת את החיסון,
ואפילו את החיסון השלישי שהוא אפילו לא עשו עליו עבודת מחקר, שאם אתם רוצים גם אפשר לדבר על זה אם זה מעניין אותך. בשיא הציניות, אנחנו פה מבוגרים, ואם אני אקח את החיסון, אז נגיד עד 120, זה לא כל כך הרבה שנים, ואני לא הולכת לעשות עוד ילדים. כן. אז זה שאנחנו נשמור עלינו, ואנחנו גם יודעים שהמחלה פחות, אבל אנחנו במפורש לא יודעים מה הנזק, כי זה מעט שנים, שעלול לקרות לאלה שלוקחים את החיסונים בגיל צעיר, ופה לפי דעתי זכותם לא לקחת, אבל כן חובתם לגרום לי פחות לפחד. לא לקחת, אבל מה האופציה? ללכת עם מסכות, ושאני אדע, בסדר, זה האופציה. ושאני אדע אם אני מתקרבת אליהם או לא מתקרבת אליהם. אבל אי אפשר לאנוס בקטע הזה אנשים, להבדיל מה... שוב פעם, מה שנתנו לילדים קטנים, כל החיסונים, שאנחנו יודעים שיש אצל הדתיים למשל לפעמים שלא לוקחים את החיסונים האלה, ואחר כך יש מגיפה שהולכים פייפן המון ילדים. שלומית, בין אלה שלא מחוסנים, אני מכירה כאלה שגם לא נותנים אף חיסון לילדים שלהם בשם החופש, ולכן אני מאוד מסכימה עם מה שאתה אומר. זה נורא חשוב איפה שמים את הגבולות. כן. כן. צריך לדעת שזכותי זה לא אומר חוסר גבולות. הגבולות שומרים על כולם. אני אשאל אתכם עוד שאלה קיצונית. בוא ניקח, נניח שהצלחנו באורך פלא לחסן את כל המדינה. בבת אחת עשינו ככה וחיסנו את כל המדינה. מה זה יעשה? לא פתרת. לא עשינו כלום. המגפה תתפשט. אולי יהיו קצת פחות חולים קשים, אולי, אבל המגפה תמשיך להתפשט, וזה עניין סטטיסטי. אחוז אחד מכל הנדבקים נהיה חולה קשה. זה לא השתנה מתחילת המגפה. אז אולי זה יעלה יותר לאט, אבל המגפה תתפשט. ואנחנו עדיין נצטרך לחזור לאותם אמצעים של להגן על עצמנו. אני בתור האזרח הפרטי צריך, אם אני בקבוצת סיכון או לא בקבוצת סיכון, אני יכול להגן על עצמי. לדרוש שהשותף שלי יהיה עם מסכה, אני אהיה מסכה ולשמור על מרחק. אני אגיד לך על זה משהו. אני עבדתי הרבה שנים במדגה. במדגה היה טפיל שתקף את הדגים. והמדענים שלנו חכמים מצאו את הריסוס שהורג את הטפיל והכל בסדר. ואז משרד החקלאות אמרו, זאת ההזדמנות. אנחנו נרסס את כל הנחלים, ואת כל הבריכות, ואת הכל, ואז כבר לא יהיה את הטפיל הזה. וזה נכון, אבל זה אנחנו, בן דוד, שאחר כך היה צריך לחפש, צריך לרפא אותו. מה זה? לא יודע. נוצר טפיל חדש, זה, אנחנו ראינו את זה, זה דוגמה יפהפייה לרפואה איך עובדים וירוסים. אנחנו חיסנו את כל ה-90% מהאוכלוסייה בארץ, חיסנו אותם, ועכשיו משתולל וריאנט זה. נחסן לזה, כנראה יבוא וריאנט חדש, כי כל העולם, כולם טסים וזה, בעצם החיסון הוא... יבוא הווריאנט הטליבני. יבוא כל הזמן, עד שבאיזשהו שלב זה ייכנס לאיזשהו משהו שהוא יהיה קבוע, ייקח עוד כמה שנים כנראה, עד שזה יהפוך לשגרה, ואז באמת יהיה אפשר, לא, אז עוד כמה שנים. אז נלמד לחיות עם זה? בדיוק. הסינים ישחררו משהו אחר. עוד מישהו? לא, אז אם לא, אז אני מודה לכם. תודה רבה על הזמן שלכם. היה קצר, תודה לנדב שאין את פנינו מוקרן הבתים. הכובע שלך. והעיקר הבריאות. תשמרו על עצמכם. תשמרו את ה... נדב?